שלום לכם, ערב טוב, מועדים לשמחה. אני שמחה שאתם איתנו לשעתיים של אקטואליה קצת אחרת. מיד נשמע על הרב בקשי דורון, הראשון לציון, זכר צדיק לברכה, שנפטר אתמול אחרי שחלה בקורונה והובא למנוחות הבוקר בלוויה מצומצמת שכללה רק את בני משפחתו. ראש לשכתו לשעבר יהיה איתנו מיד. נדבר על הפוליטיקה, ננסה להבין למה הנשיא ריבלין לא מטיל את מלאכת הרכבת הממשלה על נתניהו. נהיה גם עם אודליה ברלין, היוצרת והמוזיקאית, עם הרב אביה כהן, עם דוקטור הרב מרדכי ליפו, עם המצאה מעניינת לימי המתח, עם דוקטור יעקב מעוז. בקיצור, יש לנו תוכנית עמוסה בכל טוב, ואנחנו פותחים ברצון שלנו לעצור רגע ולדבר על הרב בקשי דורון, זכר צדיק לברכה, ואיתנו יואב ללום, ראש לשכתו לשעבר. שלום יואב. שלום שרה, לך ולצופים, מועדים לשמחה, מקווים לימים טובים יותר. כן, חגים מוזמנים לססון. טוב, קודם כל באמת משתתפת בצערך, כולנו שותפים לצער. תספר לנו קצת על הרב מההיכרות האישית והמאוד קרובה שלך במשך כמה שנים. תראי, לדבר על הרב אייטם קצר, זה יהיה לא להתחיל ולא לגמור ולא לסיים, אבל אפשר לקחת תמיד נקודות יפהפיות מהאישיות המדהימה של האיש הענק הזה, ממש ענק, שכמו שאמרתי, ואני חוזר ואומר כל הימים האלה, ראש בשמיים ושתי רגליים יצופות בקרקע, אדם שידע להרגיש את האדם שעומד מולו, להבין את האדם שעומד מולו, ובהתאם לכך לחתוך את ההלכה, לחתוך, להתאים את ההלכה בגבולות ההלכה, בלי לעשות שום הנחות חס וחלילה, בגבולות ההלכה האורתודוקסית, אבל לעמוד על הזכויות ועל הזכויות של האדם שעומד מולו, ולהתאים את ההלכה בגבולות ההלכה לאדם. יש לי עשרות קוריוזים כאלו, אבל אני יכול לספר קוריוז אחד כדוגמה. אחד הפעמים, ולא ננזפתי הרבה על ידי הרב בקשי דורון, זכר צדיק לברכה, אחת הפעמים שננזפתי על ידי הרב בקשי דורון, הייתה כשפנתה אליי גברת וביקשה להיפגש איתו. כן. וטיפלתי בה כפי שאני מטפל בכל פנייה, בהתאם לסדר, לא מעדיף אף אחד חס וחלילה. אבל מה שלא ידעתי, שאותה גברת הייתה אלמנה ואימא ליתומים, וחבר הכנסת חנן פורט, אז לא היה חבר כנסת, אבל היה חבר טוב של הרב, פנה אל הרב והתלונן, איך ראש הלשכה שלך מטפל באישה אלמנה, ואז הרב פשוט שטף אותי, ולא עזרו לי התירוצים. כל ההסברים הסברתי לרב, הרב, לא ידעתי, אומר לי, אין כזה דבר, אתה ראש לשכה שלי, אתה צריך לחקור, לבדוק, לדעת, ולדעת לתת את היחס המתאים לכל אחד ואחד. כן. זה היה הרב על קצה המזלג. כן, אז בטח אפשר לספר עוד סיפורים ואני ארצה לשמוע, אבל אולי קודם לכן קצת ביוגרפיה. הרב היה בעצם תלמיד של הרב עובדיה. אני יכולה לספר סיפור קצר אולי? אני יכול לתקצר את חייו של הרב כך. הרב גדל בבית של איש משרד החינוך, מפקח של משרד החינוך, הרב בן ציון בקשי, כשלימים עם העברות של השמות של בן גוריון הפך את שמו מבקשי, שזה כמו המילה בקשיש בפרסית, משם הוא הגיע למילה דורון, וכך יוצא שבמשפחתו של הרב בקשי דורון יש אח אחד שנקרא אבי דורון, אח אחד שנקרא מאיר בקשי, קיבל את פרס ירושלים, יקיר העיר ירושלים, ויש את הרב אליהו בקשי דורון, כל אחד עם שם משפחה קצת שונה, אבל זה הסיפור. הוא יליד ירושלים, נולד לאבא מהקהילה הפרסית, לאמא מהקהילה החלבית, וגדל במוסדות החינוך של הציבור הדתי-לאומי. בגיל הישיבה, אחרי הישיבה, הרב עובדיה יוסף שלח אותו לישיבות חרדיות, זה נכון, ובמשך החיים הוא המשיך ולמד בכוללים, בחברותות עם בנו הגדול של הרב עובדיה יוסף, הרב יעקב יוסף, שזכיתי גם להיות תלמידו, ולימים הוא המשיך כרב שכונה בעיר בת ים, נשלח על ידי הרב עובדיה יוסף ועל ידי הרב אלישיב, המשיך להיות רב העיר בת ים, אחרי מספר שנים נשלח להיות רב העיר וראש אבות בתי הדין של חיפה והמחוז, ומשם המשיך לכס הרב הראשי לישראל והראשון לציון, 10 שנים הוא שירת כרב הראשי לישראל, זאת אומרת, אם נעשה חשבון קל ופשוט, משנות ה-20 של חייו ועד גיל הפנסיה, היה הרב בקשי דורון עובד מדינת ישראל בתחום הרבנות,
ומגיל הפנסיה, אחרי שהוא פרש מהרבנות הראשית בישראל, הוא המשיך לשרת את העם ישראל ואת היהדות בארץ ובתפוצות. הכמויות של המוסדות שיש של הרב בקשי דורון, אני תמיד מתפעל מזה, כי זה תלמודי תורה לילדים קטנים וגנים לילדים קטנים, ישיבות קטנות, ישיבות גדולות, ישיבה לדוברי אנגלית, לדוברי ספרדית, לדוברי רוסית, לדוברי צרפתית. יש מכל הקשתות, כולל אברכים בכמויות של מאות, מוסדות של כל רב ממוצע שהיה רק עשירית מהמוסדות האלה, כן. לא היינו מפסיקים לשמוע את השם שלו יום וליל, והרב בקשי דורון בדיוק הפוך, תמיד ברח והתחמק מכל זרזיף של פרסום. ואם את רוצה עוד קוריוז קטן, הפעם הראשונה שננזפתי על ידי הרב בקשי דורון הייתה, בשבוע הראשון שהתחלתי לעבוד בלשכה, עשיתי משיבון ללשכה, שבמשיבון נאמר, הגעתם ללשכתו של הראשון לציון, הגאון הרב אליהו בקשי דורון, הרב יום אחד התקשר למשרד ולא הרימו את הטלפון, אז הוא עבר לתא הקולי ושמע את ההקלטה, ומיד אחר כך התקשר אליי ופשוט אמר לי, יואב, תשמע טוב, אני רב, זה נכון. גאון אני לא. אני מבקש ממך באופן מיידי, תתקן את התקליט, אל תשתמש כלפיי במונח גאון. כן. היום אתה יודע, אתה שהיום... אומר את זה, יואב, ואנחנו ממש עכשיו רואים תמונות עצובות של הלוויה שלו הבוקר. לוויה שכמובן שאם היא הייתה בימים רגילים, אז הייתה באמת ברוב עם. ממש כך. יש משהו מצד אחד עצוב, מצד שני, איך שאתה מתאר את הדמות שלו, אולי כאילו יש משהו בכך הוא תפס את עצמו, באמת בענווה. אז אמרתי את זה גם כן בשיחה בין החברים, בין התלמידים, אמרתי את זה היום כך, אמרתי, הרב בקשי בעצמו, כנראה אם היו שואלים אותו, כך היה מבקש שתראה ההלוויה שלו. לצערנו, אנחנו אלה שמפסידים. אנחנו אלה שאמורים לקחת, כי הוא נפטר והלך לבית עולמו, לעולם שכולו טוב, לגן עדן. אנחנו נשארים פה, אנחנו צריכים לקחת מהמעשים שלו, מהמידות שלו, מהתרומיות שלו, מהאנושיות שלו, מהצניעות שלו, מהפשטות שלו, מהאמיצות שלו, כל כך הרבה תכונות. במשך חיי זכיתי לראות ברב הזה, שבעיניי הוא רב והוא דמות רבנית, שלא ראינו הרבה זמן במדינת ישראל ובעולם בכלל. כן, אתה מתאר לנו באמת דמות של רב מאוד קשוב, ובאמת שצמח ככה מהישיבות, של הציונות הדתית, כמו שאמרת, בנערותו, ואחר כך בישיבות אחרות. מה הפך אותו להיות מסוגל להיות הראשון לציון? מה התכונה המנהיגותית שלו? ככה, מה אתה חושב שהיה, אם אתה צריך לתפוס איזה נקודה אחת? מה שהפך אותו למתאים זה היכולת שלו, כמו שאמרתי בהתחלה, להתאים את פסק הדין, להתאים את ההלכה. בדיוק היום קראתי... הרצאה שלו, שהוא אמר בהגיע הרב עמיטל לגבורות, לגיל 80, בפני תלמידי הישיבה של הרב עמיטל, זה נמצא ברשת, אפשר לחפש את זה ולראות, וזאת הרצאה מדהימה, שבה הוא דן עם התלמידים, האם יכול להיות שלרב ולפוסק יש מתחם שיקול דעת בהכרעה שלו, כן או לא, והוא דן שם מה מתחם ומה כן נחשב מתחם ומה לא נחשב מתחם, שיקול דעת של רב בהכרעה שלו, mm-hmm. הוא קובע שאין שיקול דעת, אבל למעשה מסביר שיש הרבה שיקול דעת בלקבוע האם מדובר בשעת דחק או לא שעת דחק, האם מדובר בהפסד כספי או לא הפסד כספי, ועוד דברים שההלכה מאפשרת לרב לשקול במסגרת הפסק שלו. מה שהפך אותו למתאים בדבר הזה זה המסירות נפש שלו. המסירות נפש, אני ליוויתי אותו שנים, ואני אומר, לא היה כמעט יום אחד שאני הגעתי לפניו למשרד. במשך 5 שנות עבודתי, הייתי מגיע מוקדם, הוא היה מגיע הרבה לפניי. כל חייו התפלל בנצח חמה, ומיד לאחר התפילה היה מגיע למשרד, יושב לומד, כותב תשובות בהלכה, מכין לי. כשאני הייתי מגיע בשעה 8, כבר היה מוכן לי כמה שעות עבודה להתחיל לעבוד. זה היה רב בקשי, היה איש חרוץ ביותר. אני סידרתי את הארכיון שלו לאחר הרבנות הראשית לישראל. כל רב ראשי מקבל את הארכיון שלו שהולך איתו. אני סידרתי את הארכיון, מדובר בספרייה של קלסרים, בכמות מטורפת של עשייה, מטורפת של עשייה למען היהדות, למען היהודים בארץ ובתפוצות, והיכולת שלו
להתחבר עם כל המגזרים, עם כל התתי מגזרים, עם כל הקבוצות, בלי להרגיש חסר כזה או אחר למולם, הייתה היכולת המופלאה שלו. אני סיפרתי, ואני אחזור על זה שוב, סיפרתי הבוקר בעוד מקומות, שכשהרב בקשי דורון היה רב ראשי לישראל, אז הסקנים החרדיים היו בטוחים שהוא נציג של הציבור החרדי בוועדה למינוי דיינים, ואחרי הרבה שנים שבוועדה למינוי דיינים שלטו לא המגזר החרדי, אלא המגזר הדתי-לאומי, החליטו הסקנים שבמינוי הקרוב לא ייתנו נציגות מתוך הדיינים הנבחרים לציבור הדתי-לאומי. הרב בקשי דורון ניסה לבטל את רוע הגזרה, וזה לא כל כך צלח בידיו, ואז הוא אמר לאותם עסקנים, תשמעו, אם אתם רוצים, אם אני משיג עוד תקנים, מה אתם אומרים על זה? אותם עסקנים בלב שלהם אמרו, נו, שינסה להשיג תקנים, תקן של דיין, זה לא משהו כן. שכזה קל לייצר. הרב בקשי אמר להם, אם אני משיג, אתם לא מתווכחים? אמרו לו, לך, תשיג. והוא יצא מהמשרד, לקח את הנהג, את שלמה בן שושן, שהשם ישלח לו בריאות ואורך ימים ששימש את הרב שנים, לקח אותו ואמר לו, שלמה, נוסעים. לאן נוסעים? ללשכת ראש הממשלה. עם הגלימה נכנס הרב בקשי ללשכת ראש הממשלה ואמר למזכירתו של ראש הממשלה ושר הדתות דאז, יצחק רבין, אמר לה, אני הרב הראשי לישראל, אני ממתין בפינת המתנה, לא קבעתי עם ראש הממשלה פגישה, אבל כשיש לו דקה, תגידי לו שאני בפינת ההמתנה. היא כמובן אמרה לראש הממשלה ויצחק רבין, אץ רץ החוצה, הרב, מה היית אומר, הייתי בא אליך. לרבין היה כבוד גדול לרבנים, בתקווה שיהיה גם למנהיגים של היום כבוד לרבנים הראשיים, ורבין אמר לו, למה באת? אני הייתי בא אליך. והרב בקשי אומר לו, תשמע, יש כאן חשש למריבה בין אחים, מריבה בין מגזרים, אני רוצה למנוע את זה. אמר לו רבין, מה אתה צריך? הוא אמר לו, אני צריך עוד 6 תקנים של דיינים. והוא יצא מהפגישה עם רבין עם 6 תקנים של דיינים, שבהם מונו נציגים של הציבור הדתי-לאומי. איזה סיפור מדהים. יואב, אני רוצה לספר לך סיפור, אני לא יודעת אם אתה מכיר אותו, אבל זה סיפור שנחשפתי אליו, על איך בעצם הרב בקשי החליט שהרב עובדיה הוא הרב שלו, וזה היה כשהוא היה נער צעיר, והוא שמע שהרב עובדיה מעביר שיעור למין בעלי בתים אחרי התפילה בבית הכנסת, הוא נסע לירושלים לשמוע את השיעור, והרב עובדיה נתן את השיעור בענייני היום, ואחר כך אחד המתפללים אמר תוך כדי, טוב, עכשיו סיפור. אז הרב עובדיה סגר את ספר ההלכה והתחיל לספר איזשהו סיפור, והסיפור אומר שאז החליט, אז אליהו הצעיר, לימים הרב בקשי דורון, שזה יהיה הרב שלו. אם רב מסוגל לסגור את הספר ולהתחיל בסיפור, אז הוא מבין שהחוויה של השומע יותר חשובה אפילו מעוד איזשהו לימוד. זה סיפור בעיניי מקסים, גם על הרב עובדיה וגם על הרב בקשי. אז הסיפור הזה, קודם כל, אני שמעתי אותו מהרב, והוא גם מצוי ברשת היוטיוב, אם מישהו יחפש את שמו של הרב ביוטיוב, הוא ימצא את הרב, מספר את הסיפור הזה, לא עם הסוף שלו, לא עם הלמידה ממנו, אבל הרב גם ראה בזה, את הגדלות של הרב עובדיה יוסף, ענק שכותב ספרים כאלה גדולים, שמסוגל להתאים את התורה שלו, להתאים את הרבצת התורה שלו לקהל שבפניו, גם אם מדובר באדם שאיך אומרים, הוא מבוגר, והוא לא דור העתיד, הוא לא הנהגת העתיד, והוא לא התלמיד שיהפוך את העולם, למרות זאת הרב עובדיה יוסף וכן תלמידיו, כולם, שזכיתי ללמוד תחת לא מעט מהם, למדו, והרב עובדיה יוסף במשך שנים היה מסוגל למסור שיעורים לאדם בודד, כך גם הרב בקשי, אני אומר לך את זה כראש לשכה של הרב בקשי, מעולם לא כעס עליי ששלחתי אותו לשיעור תורה שהיו בו מעט אנשים, מעולם לא קיבלתי נזיפה כזה, מעולם, הוא תמיד הלך, הרביץ תורה באהבה, בחדווה, ו... נתן את נפשו ונשמתו, וכמו שאמר החתן היום בהלוויה, הרב דוד אברהם, ראש ישיבת בניין אב, אמר בהלוויה, הרב אמר על עצמו ועשה בעצמו והוכיח בעצמו שהוא משרת של עם קדוש. כן. יואב ללום, לשעבר ראש לשכתו של הרב בקשי דורון, תודה רבה שחלקת קצת מהסיפורים על האיש האדיר הזה, ובאמת חבל על דאבדין. תודה רבה. תודה לכם. בשורות טובות. תודה רבה, ומועדים לשמחה ובשורות טובות. אמן.
שלום, דוקטור לימור סמימיאן דרש, בית הספר למדיניות ציבורית באוניברסיטה העברית. שלום. מועדים לשמחה, מה שלומך? בסדר, אתה יודעת, התקופה הזאת היא תקופה מוזרה מאוד. משונה לכולם. מכל הבחינות. נכון. ומדינת ישראל לא נותנת מנוח, כמו שאנחנו רואים. כן, זה לא שכולם עכשיו יושבים בבית וסורגים סוודרים, אלא יש כאלה שחורשים בינתיים מזימות. בואי נדבר קצת פוליטיקה. התקופה הזאת שהיא קשה בכל העולם מגיעה למדינת ישראל אחרי 3 מערכות בחירות. נכון. מעייפות, מתישות, מפלגות, וכולנו רוצים להיות אחרי זה, ועדיין זה לא מצליח. ועכשיו מתברר שהנשיא ריבלין, אחרי שבני גנץ לא הצליח להרכיב ממשלה, לא מעביר את המנדט לנתניהו להרכיב ממשלה, אלא מעביר את זה לכנסת. יש לך איזשהו הסבר? תראי, כל מה שקורה כאן הוא באמת ברמה שהייתי אומרת, הייתי מגדירה את זה כסוג של חוסר אחריות לאומי מהמדרגה הראשונה. אם אנחנו מתחילות רגע מהסוף, כי אני חושבת שהסיפור של הנשיא ריבלין זה סופו של התהליך, בעצם הנשיא ריבלין במובנים רבים משחרר את הרסן לבגץ. הרי הוא חסין מפני כל התערבות חיצונית. החוק קובע שיש לו חסינות מלאה, כלומר, אף אחד לא יכול להתערב בשיקול הדעת שלו. והוא היה יכול, על פי שיקול הדעת שלו, כפי שהיה שיקול הדעת שלו במערכת הבחירות הקודמת, וכפי שהיה נהוג, עם הרבה פחות מנדטים, גנץ קיבל את האפשרות לנסות להקים ממשלה בקלות, הוא היה יכול להגיד שהוא מעביר את המנדט לנתניהו. מה שקורה כאן, אנחנו רואים פה התערבות בוטה, של בגץ, ראינו אותה בסיפור כבר של יולי אדלשטיין ובעבודה ובהקמת ועדות הכנסת ובחיפוף הידיים שהיה לאחרונה בכנסת, אנחנו רואים איך זה מתגבר עכשיו, כלומר בגץ יושב פה עם איזשהו פטיש חיצוני, מאיים על הכנסת, מאיים על הממשלה, ובית הנשיא במובן הזה נכנע במערכה הזאת, אני מקווה, תראי, עוד יש כמה שעות עוד ייתכן. בואי נסביר למה בעצם, לאיזה הוראה הנשיא נכנע, כדי שנבין מה היו יחסי ה... ככל הנראה, מה שאנחנו מבינים שקורה, ממשלת האחדות יכולה לקום. יש עדיין ויכוחים, ממה שאני מבינה, משמעותיים, כמובן, לגבי ועדה למינוי שופטים, וויכוחים לגיטימיים ברמה באמת של תוכן, וכל צד מנסה למשוך ולמקסם את הישגיו. זה הוויכוח שהוא לגיטימי בין שתי המפלגות שרוצות להקים את הממשלה הזאת, או בין גוש ימין וחוסן ישראל. מה שלא לגיטימי הוא הניסיון להכניס פה בעצם איזשהו תרגיל, תחבולה פוליטית, בגיבוי של בגץ, שברגע שתבוא ההחלטה להקים ממשלה, וברגע שישנו את חוק יסוד הממשלה, תהיה פנייה לבגץ, וישללו מנתניהו את האפשרות להקים ממשלה. כן. זה מהלך בעצם שרוצה לעקר ולבטל את הדמוקרטיה הישראלית. זה מהלך בא ואומר... זה להחליט באמצעים משפטיים... משפטיים, לאחר בחירות, ושוב, לאחר 3 מערכות בחירות, כל מי שמטיף לנו, מספיק לצאת לבחירות, בחירות, הדבר הכי גרוע שיכול להיות במדינת ישראל, ובזבוז כספים, אין לו שום בעיה לרוץ לבגץ ולהגיד לבגץ, תמנע הקמת ממשלה בצורה לא חוקית, בניגוד לחוק יסוד הממשלה, שמאפשר לראש ממשלה לכהן, ומאפשר לו תחת כתב אישום, בכל מה שאנחנו כבר יודעים מ3 המערכות הקודמות, כלומר, בניגוד לכל הדברים הללו, בכל פעם לנסות להעביר את הכוח ואת הסמכות מהעם, מהריבון ומהכנסת, לבגץ. את המהלך הזה ייתכן שכחול לבן ניסתה לעשות, זה מהלך שהוא חמור מאוד, ואני מקווה שהם ייסוגו ממנו, עוד יש לנו כמה שעות לפנינו, ובעיניי לא פחות חמור ששיקול הדעת על פי החוק, חוק יסוד הממשלה, קובע שהנשיא בעצם בסבב הראשון חייב להטיל על מי שיש לו את הסיכויים הגבוהים ביותר, ובסבב השני על חבר כנסת שמעוניין בכך. כלומר, בא נתניהו ואומר, אני מעוניין בכך. לא מבינה למה. חבר כנסת מהשורות האחוריות. לא, אני אומרת, אחרי כל הסבל והעינויים שהוא עובר כאן, הוא מוכן לעבור את זה שוב. הוא בא ואומר, אני מוכן להרכיב את הממשלה. תן לו את המנדט, תן לו לנסות. הרי שוב, 2 מיליארד שקלים לפחות של מערכת בחירות נוספת. מדינת ישראל נמצאת באחד המשברים הגדולים בהיסטוריה שלה. לא יעלה על הדעת שנרצה למקסם את הסיכויים להקמת ממשלה? לא, כנראה שיש כאלה שחושבים שזה לא מספיק חשוב, שתקום פה ממשלה, ושתיים, מנסים כן לקחת פה את הצד של גנץ. כי מה המשמעויות הנוספות שהמנדט לא עובר? אז משמעות אחת, אמרנו, זאת התערבות בוטה ומסוכנת של בגץ. משמעות שנייה זה המשך של קו ישיר, שבעצם גנץ, עוד כשהוא היה בכחול לבן, עשה בכנסת.
הם השתלטו על ועדות הכנסת, שוב, בניגוד לנהלים ובניגוד לחוק הקיים שהיה במדינת ישראל, שוועדות הכנסת נקבעות על פי גודל הסיעות. הם המציאו מושג שקוראים לו גוש, לפי הגוש הם חילקו ביניהם את הוועדות, הוועדות נשלטות היום באופן מלא על ידי האופוזיציה, וזה אומר שבמשטר פרלמנטרי, שהרשות המבצעת שואבת את כוחה מהרשות המחוקקת, אין לרשות המבצעת היום נציגות בוועדות הכנסת, כלומר, כן. העברת חוקים, תקציב המדינה, כל מה שצריך לעשות. המצב בכלל הוא לחלוטין... הוא מצב כאוטי, ויש שמעודדים אותו במקום לרסן אותו. Mm-hmm. אם המנדט עובר לנתניהו, נתניהו מקבל את השליטה בוועדה המסדרת. זה אומר שלממשלה הקיימת, לפחות עד הבחירות, תהיה אפשרות לעבוד עם הכנסת. זה גם דבר שהוא לגיטימי בפני עצמו. Mm-hmm. גם אם חלילה יוצאים לבחירות, ראוי שהמנדט תהיה אצל נתניהו ושוועדות הכנסת תישלטיה על ידי הקואליציה הקיימת. לפי מה שאת מעריכה, נתניהו חותר כרגע להקים ממשלת ימין צרה. תראה, אני יכולה לדבר קודם כל ממאוויי נפשי, כן? מרצונותיי. אני הייתי שמחה, מה שאנחנו נלחמנו עליו בשנה האחרונה, רוב ארגוני הימין, נקרא לזה החוץ פרלמנטריים ואנשים אחרים, שתקום פה ממשלת ימין. זה היה חלום באמת הוורוד של כולנו. ממשלת ימין, ימין נקרא לזה, בלי, סליחה, כחלונים. לא אחדות. לא, גם בלי כחלונים וכל מיני אנשים שתמיד מטרפדים מהלכים של ימין מבפנים, ממשלה שתהיה לה מדיניות ימין ותוכל להוציא אותה לפועל. זה היה האידיאל. לצערנו, הימין לא זכה ב-61 מנדטים, אנחנו עם 58 מנדטים. במסגרת 58 מנדטים, המטרה היא למקסם את מה שאפשר. כדי שאולי תקום ממשלת ימין, יש לנו פה שני חברי כנסת שלדעתי, הכל יכול לקום וליפול עליהם. צביקה האוזר ויועז הנדל. שהודיעו כבר שהם לא נכנסים. שהודיעו במשך, שוב, שנה שלמה, שהם ימין. הרי כל הקולות שכחול לבן לקח מהימין היה בזכות אלם, במיוחד בזכות האוזר והנדל. כלומר, הם במובן מסוים, משקרים כרגע לבוחר. הם לקחו את קולות מימין, בשביל כחול לבן, וכיכר צועקים על אורלי לוי, לקחו קולות מימין בשביל כחול לבן, כן, וברגע אבל... האמת שיכולה לקום ממשלת ימין, כן. הם לא מוכנים לחבור עליה רק לממשלת אחדות. אז כן, אבל דבר... הם אמרו גם, היה להם עוד כן. משהו שזה היה לא נתניהו אבל... מהבחינה נכון, הזאת. נכון, אבל ממשלת אחדות לאומית בראשות מי? בראשות נתניהו. אז כן. על עיקרון רק לנתניהו הם ויתרו. אם תהיה ממשלת אחדות יומית, הם ייכנסו אליה ברוטציה בשנה וחצי הראשונות, הוא יהיה ראש הממשלה. אז העיקרון הזה בטל. מה נשאר? נשארה האידיאולוגיה, נשארה הריבונות. טוב, בואי נראה מה נשאר מהאידיאולוגיה, גם מימין וגם משמאל. אני רוצה לצרף אלינו לשיחה, בזום, כראוי בימים אלה, את יושב ראש הנהלת מרץ, אורי זקי, שלום. היי, אני מקווה שנשמע אתכם טוב, כי אני שמעתי את לימור בערך 50% מהזמן, מה ששמעתי מאוד לא אהבתי, אבל שרה ברשותך... אז לא הפסדת עוד 50% כנראה. על הרב בקשי דורון, לא, בטח הוא בטוח לא זוכר את זה, אין שום סיכוי, אבל משהו עליי, לפני שיצאתי ללמוד באוניברסיטה העברית, ששם גם אגב הכרתי את לימור לפני אני חושב שזה היה משהו כמו... אתה גלה. 20 שנה, אפילו. שלחתי, רציתי איזושהי ברכת דרך, הרגשתי שאני זקוק לאיזושהי ברכת דרך מדמות רוחנית, תורנית, ושלחתי מכתב בבקשה כזאת לברכת הדרך לרב בקשי דורון, הוא כמובן ענה ונתן לי את ברכת הדרך גם לדרך הציבורית, שכבר אז ידעתי שאני ארצה ללכת בה, אז סתם אנקדוטה אישית שלי, ובאמת היה אדם גדול בתורה, אבל גם בחיי מדינת ישראל, אדם אמיץ מאוד, וזה באמת עצוב שהוא הלך בגלל הקורונה. נכון, תודה שהזכרת אותו. אתה שומע אותנו אגב? עכשיו אני שומע, כן. את לימור כאמור שמרתי, אוקיי. שמעתי מקוטע, אבל מה ששמעתי... זה אוזן שמאל, זה אוזן שמאל. זה בוא להגיד שעכשיו חושך בחוץ, מה שהיא אמרה. כן, טוב, אז אתה שמעת כנראה, היא אומרת, שמעת רק באוזן שמאל, אולי תפתח את אוזן ימין, זה הערה של לימור. טוב, אז אני רוצה לשאול אותך באמת מבחינתכם, אחרי שאמיר פרץ עזב אתכם, אמר שהוא לא ימליץ על ממשלה צרה, מה נשאר עכשיו מהסיפור הזה של גוש השמאל? א', אני עוד לא יודע מה יקרה עם הממשלה הנוכחית, אני מאוד מקווה, אני חושב שהנשיא ריבלין נהג נכון, ואגב, בניגוד למה שאומרת לימור, לחלוטין, לפי מה שהוא יכול, יש לו פרירוגטיבה מאוד רחבה לנשיא המדינה בכל הנושא של הטלת הממשלה, והוא פשוט החזיר את הכדור לכנסת.
לגבי השמאל, תראי, לשמאל נעשתה גניבת קולות באור יום. גניבת הקולות הראשונה היא של גנץ עצמו, שהרבה מאוד מצביעי מרץ בשלוש מערכות הבחירות האחרונות בשנה האחרונה, מאפריל ועד מרץ השנה, מאפריל שנה שעברה ועד מרץ השנה, הרבה מאוד מצביעי מרץ הלכו אליו, מכיוון שאמרו, אגב, וגם מפלגת העבודה, מכיוון שהוא צייר את עצמו כמי ששם לו למטרה להחליף את נתניהו. אנחנו כמובן לא ראינו את זה. אבל לא הצלחתם, ואז בסופו של דבר אפשר להמשיך לריב לעד. לא שהוא לא הצליח, הוא גנב דעת. מעבר לזה, אבל הוא לא הצליח פעם ראשונה ופעם שנייה ופעם שלישית. לא היו 61 מנדטים להקים ממשלת שמאל, אז אני לכן רציתי לדבר על עוד שלושה, עוד למעשה שישה אנשים. אחד זה... וואו, אבל לא, אני לא אוכל לעשות... שהיו צריכים מזמן להיזרק מכחול לבן. שני אנשים שנבחרו על קולות שמאל, שום ימין לא היה שם על קולות שמאל, והאנשים האלה שמו למעשה את כל גוש השמאל בגלל הגזענות שלהם כשבוי. וכמובן, הגדולה מכולם, אורלי לוי, שבאמת רחבה על הקולות של מצביעי מרץ ומצביעי שמאל של העבודה מובהקים, לא כאלה שגם קוראים לעצמם אפילו ימין, שהיא עצמה אומרת שלא תשב לעולם עם נתניהו, ולאור יום גנבה את הקולות שם. אין ספק שהשמאל, השמאל האמיתי, הערכי, שמרץ, כמו שהוכח שוב, היא מי שמבטאת אותו, נשאר מאוד מוחלש, לא בגלל שהוא אמר דברים לא נכונים, אלא בגלל שגנבו לו את הקולות. בגלל שאין לו מספיק אנשים. כלומר, רגע, בוא נחשוב רגע. אם יש אנשים שהצביעו לאורלי לוי, כי הם אמרו, אוקיי, אין כאלה? אין כאלה. אוקיי. ולהנדל והאוזר אין מצביעים שעברו מהימין למחנה רק לא ביבי? זקי, זקי, הרי לכחול לבן... רגע, לימור רוצה להגיד לך משהו, אני מקווה שתצליח לשמוע, רגע. זקי, לכחול לבן, ומרגע שהם התחילו לרוץ לכנסת, בכל מערכות הבחירות, אחד הכינויים שהם הדיקו לעצמם היה ליכוד ב'. ובכל פעם שאמרנו, ואני אמרתי, שמפלגת שמאל, אמרו לי, מה פתאום, מה פתאום? זה מרכז, גם ימין וגם שמאל יש שם. פתאום, זה תמיד עלי, לפני הבחירות, רגע, זקי, לפני הבחירות, זקי, שנייה, אני רק אסיים, את הנקודה. זקי, אני אסיים. רגע, חברים. אחרי שנגמרה המערכת הבחירות, אבל אורי, זקי. ומכיוון שהוא נעזר, אני לא יודע, ובקולות החרדים, אנחנו לא ניתן לו להקים ממשלה, איזה מין דבר זה? יש לי שאלה, כי אנחנו... זה הדבר הבסיסי ביותר שחברים במפלגי עבוד, אגב, בניגוד... רק שנייה. אורי, אתה שומע אותי? אורי, שומע עבור? יופי. קצת קשה לנו לנהל את הדיון, כי אתה לא כל כך שומע טוב, אז אני אבקש ממך התייחסות אחרונה, ואנחנו נמשיך כאן. יש איזשהו חשבון נפש שאתה עושה לעצמך, או שזה רק לדפוק על החזה של אחרים? לא, לא. קודם כל, חשבון נפש שלי הוא שאנחנו צריכים... תראי, אני בדבר אחד אני יכול להגיד את הדבר הבא. אני מרגיש מאוד טוב שאני חלק ממרץ, כי זאת מפלגה שגם, היא לא אומרת רק לא ביבי, היא מסבירה גם למה לא ביבי, יש לה הרבה מאוד ערכים ואידיאולוגיה. Okay. ובין, בכל ההבטחות שנתנו לבוחרים שלנו, עמדנו. קודם okay. כל, זאת ההתחלה. אבל אין ספק שאנחנו צריכים לייצר משהו שהוא יותר חזק, שלא יכול לבוא עכשיו כל דכפין ולגנוב לנו מצביעים. המצביעים שלנו צריכים להישאר נאמנים אלינו, אם היה הסיבה שהם עזבו, כן. אגב, זה לא רק אצלנו, זה גם תגובות האידיאולוגיות יותר בימין, זה אומר שצריך לעשות משהו יותר שישמר את המצביעים אצלנו, לדוגמה שותפות יהודית ערבית, לדוגמה ברור יותר חזק, וגם איך אנחנו מעבירים את המסר. אבל בסופו של דבר, כשאני מסתכל על המראה היום, או על מסך הזום, אם תרצי, אני רואה את מרץ שם, ואני אומר, לפחות מרץ נשארה נאמנה לערכיה ולמצביעיה, אלה שכן הצביעו לה. והיום זה דבר בכלל, לא דבר של מה בכך, בטח לא בצד הזה של המפה, לצערי. אורי זקי, תודה רבה שהיית איתנו, ושיהיה מועדים לשמחה. מועדים לשמחה. טוב, אז את תצטרכי רגע לחכות, אנחנו נצא ממש לדקה של פרסומות, ואז נגיב לדברים. כבר חוזרים. ש
שבנו אליכם, או אתם שבתם אלינו, תלוי מאיפה מסתכלים על זה. שוב שלום לדוקטור לימור סמימי אנדרש, בית הספר למדיניות ציבורית, האוניברסיטה העברית. אז אולי בהתייחסות קצרה לדברים של אורי זקי, שאמר שבעצם גנבו להם קולות. כן, אז אני אומר את זה בקצרה, אמרנו את זה כל הזמן. כחול לבן התחזו לסוג של ימין, ליכוד ב', מרכז. אמרנו את זה לפני הבחירות שאין כזה דבר, וזאת לא מפלגת מרכז. הם השתמשו לצביקה האוזר ויועז הנדל כדי לגנוב קצת קולות מימין, ולכן ראוי יהיה שצביקה האוזר ויועז הנדל יעשו את המעשה האידיאולוגי, ולא האישי, ולא הפרסונלי, בעיניי ויחברו לממשלת ימין. זה מה שראוי. ואם זה לא יקרה, האלטרנטיבה בוודאי היא ממשלת אחדות, כי לא נכון יהיה למדינת ישראל לצאת במצב הקיים, למערכת בחירות, כי אנחנו בתוך משבר הקורונה, כי אנחנו בתוך כל מה שאנחנו רואים סביבנו, פעם אחת ותמיד שאנשים יתאחדו פה וישימו את האינטרס הלאומי מעל לכל שאר הדברים. וכרגע אנחנו לא רואים את זה, לא אצל צביקה האוזר ויועז הנדל, ולא בחוסן לישראל. כן. טוב, אז ייקח עוד כמה ימים כנראה. בואי נדבר על התגובות. פשוט כתבת על זה, ואני חושבת שעלית לאיזושהי נקודה נכונה. את יודעת, אנחנו עכשיו בימים שמספרים את יציאת מצרים, אז תמיד היו את המתלוננים. ממש כך. נחצה ים סוף, מתלוננים. למה לא זה? מקבלים מן, מתלוננים. בסדר, אף אחד לא ירוס לנו את הכיף להתלונן. ותמיד רוצים לחזור להיות עבדים משום מה. כן. את יודעת, גם להתלונן זה נחמד. נכון. אבל גם עכשיו אנחנו רואים כל הזמן ביקורת, תשמעי, חלקה לגיטימית וצריך לשמוע ביקורת תוך כדי, אבל יש גם איזו תחושה באמת של זה תלונות כל הזמן על איך שזה מנוהל, כשבקצה זה מגיע לזה שמאשימים את נתניהו שהוא משתמש בקורונה כדי להשאיר אותנו בבית ולהרוויח רווחים פוליטיים. אז אני לא אתייחס להערות המטורפות נקרא לזה, ולכל מיני תיאוריות קונספירציה שהקורונה היא איזושהי המצאה, כן? אני לא יודעת מה של הממשלה, אנחנו רואים מה קורה בכל העולם, אנחנו רואים את שיעורי התמותה, אנחנו רואים את המצב של מדינות מאוד מאוד חזקות, כן? ארצות הברית, ספרד, איטליה, וכן, מדינות שלמות נמצאות פה בהתמוטטות כמעט בריאותית. אני מאוד בעצם מנסה להתמודד עם הטענה הבלתי נכונה והשימוש יתר במונח של מחדל. אי אפשר להגיד על כל דבר שהוא טיפה לא זז, בדיוק כמו שהיינו חולמים, שוב, בחלום הכי ורוד שלנו, שהוא מחדל. מדינת ישראל, לפי, ואני תכף אתן פה כמה נתונים, לפי שיעורים עולמיים, נמצאת במקומות המובילים של הטבלאות. ראשית, למה משווים? צריך להפסיק להשוות אותנו, כן, למצרים, קטר, ג'קרטה, בלי, אני לא יודעת מה, לאוס, צריך לקחת את מדינות ה-OECD. כי כשמדברים על מערכת הבריאות, ורוצים לדבר על קריסת מערכת הבריאות, נורא אוהבים להשוות אותנו ל-OECD. אז גם עכשיו, בהצלחה של הניהול של הקורונה, בואו נסתכל מה קורה במדינות ה-OECD. אז למשל, והנתונים האלה, אני לוקחת אותם מאתר שנקרא World Meters, שזה אתר בעצם שנותן מידע לכל המדינות היום בעולם, הוא שואב מהן את הנתונים ומייצר באמת גרפים של כל הנתונים העולמיים. פילחתי משם את נתוני ה-OECD לגבי מדינות המרכזיות. אני אגיד לכם, למשל, לגבי שיעור התמותה, מדינת ישראל נמצאת במקום השישי בעולם, כלומר שיעור התמותה הנמוך במקום השישי בעולם, כשתקשיבו מי לפנינו, איסלנד, ניו זילנד, סלובקיה, לטביה, וחוץ מאוסטרליה, שהיא באמת מדינה גדולה, כל השאר באמת מדינות קטנטנות, וניו זילנד כמובן עם שטחי ענק ופרופורציה של אוכלוסייה, תבינו איפה אנחנו עוקפים את כל מדינות ה-OECD המשמעותיות. כנ"ל לגבי הבדיקות. הבדיקות פה חשוב לציין שבנוסף לנתוני ה-World Meters, לקחנו את נתוני המלל שהם הכי עדכניים, וכולם דיברו במשך שבועות, בלי להסתכל על נתונים, על מחדל הבדיקות. אז איפה אנחנו נמצאים ביחס לבדיקות? תקשיבו כמה זה מדהים. מדינת ישראל מדורגת במקום השישי בעולם, בכמות הבדיקות הכוללת למיליון איש. כלומר, יותר מדרום קוריאה, יותר משוב, מכמעט כל מדינות ה-OECD האחרות, אנחנו במקום שישי בעולם. לפנינו יש, אם אני זוכרת כרגע את המדינות המדויקות, את השמות המדויקים, שוב פעם זה איסלנד, יש לפנינו את שוויץ, שהיא פחות או יותר דומה לנו בגודל, לוקסנבורג, שוב, עוד מדינה קטנטונת וכדומה. זאת אומרת, מדינת ישראל נמצאת פה במצב מצוין, וזה אחרי שהייתה ירידה בשיעור הבדיקות, וזה נכון, בגלל שהכניסנו מכונות חדשות, בגלל שהתחילו לייצר ריאגנטים בייצור מקומי, כי מדינות העולם מסרבות למכור. כלומר, אז זאת אומרת, בסך הכל יש התמודדות. יש התמודדות לא רק טובה,
אני אומרת, מצוינת, וצריך להגיד את זה, וצריך להראות את הנתונים, זאת אומרת, אפשר לדבר על מחדל, תראו את העובדות, אני רוצה לשמוע פעם אחת בתקשורת את הנתונים האלה, תפריחו אותם, תגידו שכל נתוני העולם הם לא נכונים, תגידו שנתוני ה-OECD הם לא נכונים, תנו לי נתונים אחרים, אלה הנתונים, ויש עוד הרבה הרבה נתונים אחרים, מבחינת שיעורי ההחלמה הגבוהים שיש במדינת ישראל, שצריך להתחיל לדבר עליהם, כי לאט לאט אנחנו צוברים יותר ויותר נתונים, מבחינת שיעור החולים קשים, שזה חשוב, כלומר, ההתמודדות של מערכת הבריאות היא מי שכבר מגיע אליה. נכון. התמודדות טובה. את יודעת מה השאלה המעניינת? כמה זמן אפשר יהיה לשמור על אורח החיים שבו אנחנו נמצאים? נכון. כי ההשלכות הן אדירות, כמובן בהיבטים הכלכליים, גם בהיבטים החברתיים. וזאת שאלה, אנחנו יכולים גם לא לחיות בכלל, לא יהיו תאונות דרכים. בוודאי, ואני מסכימה איתך לגמרי, אני חושבת שיש, כולם מדברים על זה ויודעים את זה, יש שני צדדים משמעותיים למשבר הקורונה. יש את הצד הבריאותי, שזה, את אומרת, מלחמת בלימה של חיים ומוות, אתה צריך להסתכל על זה ככה, כי גם אם מצבנו טוב, אנחנו יכולים לשחרר מחר בבוקר את הרסן, ואתה יודע, החיידק לא מקשיב כל כך לרצונות שלנו, הוא פשוט התפשט, כמו שהוא התפשט לפני כן. אז יש את המלחמה הבריאותית שהיא לא תיפסק, ולא משנה מה יקרה, כן, באגפים האחרים של ניהול המדינה, ויש את הסיפור הכלכלי. אז בדיוק בסיפור הכלכלי, אנחנו תכף נחזור אלייך, אני רוצה לומר שלום לעומר אשכנזי, מנכ"ל אג'נדה פתרונות פיננסיים, שלום, שלום. שלום רב. קודם כל, כאיש שעוסק באמת בנושאים הללו, אתה רואה שאנשים באמת נמצאים בלחץ, במתח, או שלוקחים אוויר ומבינים שזו תקופה ואיכשהו נעמוד על הרגליים אחריה? אז בתחילת המשבר אנחנו שמנו לב שיש לחץ אדיר בקרב הציבור, לכך שפנו אלינו הרבה מאוד אנשים וביקשו למשוך חסכונות פנסיונים, שזה טעות חמורה לדעתי. כיום, ככל שהמשבר הזה הולך ומתקדם עם הזמן, אז אנשים כבר מתחילים להכיל את המצב של לשבת בבית ובעצם קצת יותר להירגע ולהוריד את הלחץ. אבל גם חשוב לדעת, חשוב להבין שאנחנו אמנם כל ההוצאות שלנו ירדו, מכיוון שאין לנו אפשרות להוציא אותם, אנחנו לא יכולים ללכת ולשבת היום במסעדות או להזמין טיסה, ואנחנו, זה הזמן הכי טוב לבצע תכנון כלכלי, במיוחד לתא המשפחתי. אתה לא יודע שתכנון כאשר כלכלי זה לא בעיה של זמן, זה סתם בעיה שאף אחד לא רוצה לעשות את זה. נכון, אבל זה גם משהו חינוכי. מכיוון שאנחנו יושבים עם הילדים שלנו בבית, אז לפחות שנוכל ללמד אותם איך להתנהל בחיים שלהם, ולשבת אבא, אמא עם הילדים הגדולים, ולשתף אותם שיעזרו להורים לבנות את הדוח הכלכלי. ומה זה אומר? להיכנס לתוך אתרי הבנק, להוציא את כל הנתונים, את כל ההוצאות ואת כל ההכנסות, ולראות איפה אפשר לצמצם בהוצאות שהן לא הכרחיות. כל מיני הוצאות שהן הוצאות קבועות היום, שהוצאות יחסית גבוהות, שאין לנו יותר מדי מה לעשות איתם, אבל סתם לשם הדוגמה, אם אנחנו סוחרים דירה, אפשר לפנות למזכיר ולבקש מעינינו איזושהי הקפאה לטווח של עד 3 חודשים. לא אמרתי לא לשלם, כי גם המזכירים הם צריכים את הכסף הזה, הם צריכים את זה לצורך מחייה, ולכן אולי להגיע איתם לאיזשהו הסדר להקפיא תשלומים קדימה, אולי לפנות לבנק ולהקפיא הלוואות. כיום אפשר לבצע הקפאת הלוואות בבנק, לא לכל הלוואות אפשר לעשות את זה, אבל רוב ההלוואות אפשר להקפיא ולהאריך את ההלוואה קדימה. זה אומר שאנחנו לא נעמיס על התשלום שעבור בעוד 3 חודשים תשלום נוסף בעקבות ההקפאה, כי אנחנו נעריך את ההלוואה קדימה. כן. אבל כן לחפש איפה אפשר לצמצם. איך מפרישים לפנסיה בימים כאלה? אז כיום רוב הציבור, השכירים, אנחנו מדברים פה על 1,050,000 שנמצאים בחל"ת, ובעצם מה שקרה זה שהרבה מאוד מעסיקים הבינו שביטוח לאומי ישלם את דמי האבטלה, ולכן שחררו את העובדים. אבל הרבה מעסיקים לא הודיעו לקרנות הפנסיה על כך שהם שחררו את העובדים, ולכן בחודש הבא כנראה והם יקבלו איזושהי הודעת חוב מקרן הפנסיה שהם חייבים לשלם ריבית פלוס התשלומים שהיו צריכים לעובדים. אז זה מבחינת המעסיקים, חובת המעסיק להודיע לקרן הפנסיה. מבחינת העובד, עובדים שיש להם חיסכון כיום בתוך קרן פנסיה, יש להם מה שנקרא אורכת ביטוח. מה זה אומר? זה ביטוח אוטומטי שמאפשר לעובד לא לשלם במשך 5 חודשים הקרובים, ועדיין להיות מבוטח למקרה של אובדן כושר עבודה, או למקרה פטירה חס וחלילה.
בעצם הכיסוי עצמו ישמר לו למשך חמישה חודשים הקרובים. אבל, למשל, אנשים, עצמאים שמפקידים לעצמם לקרנות השתלמות, כיוון שקרן השתלמות היא נעולה למשך 6 שנים, כיום לקחת כסף פנוי ולהכניס לקרן השתלמות, על אף העובדה שיש לה הטבות מס, זה לא מהלך נכון. למה? כי זה כסף שאנחנו נצטרך אותו. אוקיי. כל סכום פנוי שיש לנו, אנחנו צריכים כרגע להקפיא אותו ולשים אותו בצד. גם חסכונות שיש לנו בתוך קופות הגמל, או תיקי, סליחה, קופות הגמל בבנקים ותיקי השקעות, במקום לפדות אותם סכום גדול ולהתחיל להשתמש בו, הרי אנחנו נבין שאותו סכום יעלה מהר מאוד מחשבון הבנק. כן. מה שצריך לעשות זה לבצע פדיון לשיעורים. אם יש לנו, סתם לשם הדוגמה, חיסכון עם 50,000 שקלים, ויש לנו קצבת זקנה בגובה של 60%, סליחה, קצבת אבטלה בגובה 60% מהשכר שהיינו רגילים לו לפני כן. אז לפדות רק מעט מה שחסר לנו כדי להשלים. טוב, האמת שאפשר לעשות שיעור ארוך, אבל אנחנו נעצור כאן. למדנו, תודה רבה, עומר אשכנזי. תודה לכם. טוב, הוא רק מדבר על זה, אני כבר עם רגע. אנחנו, אי אפשר שזה יהיה המון זמן. נכון, תראי, אני מבינה לגמרי, ואני, יודעת, כולנו עם אנשי משפחה, ויודעים כמה המצוקה של ההסגר העצמי הזה בבתים היא לא קלה. אבל צריך עוד פעם לזכור, אנשים מדברים לפי דעתי לפעמים קצת בנימה של הפקרות, על תוכנית יציאה, כן, מההסגר. אין פה on-off, זה לא כפתור שעכשיו פותחים אותו והכל יקרה. שוב, יש מדינות שיש בהן כבר גל שני לאחר היציאה, ויש מקומות שאנחנו יודעים שיש הדבקה חוזרת, שאנשים שכבר חלו, נדבקים בפעם השנייה. בפעם השנייה ועדיין באופן מסוכן? ועדיין באופן שיכול לסכן אחרים. כלומר, גם אם אתה לא מגלה סימפטום, אתה יכול להדביק עכשיו אוכלוסייה אחרת, אולי שוב, אנשים שהם אוכלוסיות בסיכון, קשישים וכדומה. אנחנו לא יודעים מספיק, מבחינה רפואית, הכל קורה, אנחנו בעולם של אי-וודאות, שאנחנו מגיבים תוך כדי שהוא מתרחש. אז בהינתן כל זה, אני חושבת שיש פה שני דברים כלכליים שצריך לקחת בחשבון. אחד, זה תוכנית סיוע מיידית כלכלית, שזה קצת מה שעכשיו שמענו, ומה שגם שמענו בתוכניות שהממשלה הציגה לציבור, וחלק מהכספים אנחנו יודעים שהועברו, זו תוכנית מיידית סיוע כלכלי ככה SOS למצוקה שיש, שהיא מצוקה של חודש, גם את זה צריך לקחת בפרופורציה, אנחנו לא מדברים, אנחנו עדיין לא שנה בתוך המשבר, אנחנו חודש בתוך מצוקה, היא מצוקה חשובה, אבל זה חודש. ואחר כך מדברים פה על תוכנית ארוכת טווח. ותוכנית ארוכת טווח היא באמת ארוכת טווח. זה אומר שהיא תהיה מאוד מאוד הדרגתית, והיא צריכה להיות מאוד מחושבת, ויכול להיות שיהיה תוכניות שישחררו במקומות מסוימים, ואחר כך נצטרך לחזור אחורה במקומות אחרים, שיהיו צריכים לעשות הסגרים תוך כדי. זאת אומרת, אנשים צריכים להבין ממה שחשוב פעם רואים בעולם ומבינים כרגע, והכל עוד יכול להשתנות, שאין פה זמן וגמרנו. זה יהיה תהליך ארוך, ולכן לדבר על יציאה כאילו שזה, כן, אקט מיידי, יצאנו לחופשי, שוב, יציאת מצרים כזאת, זה לא יהיה לצערנו, לא כי אף אחד לא רוצה, אלא כי באמת זאת המציאות. עכשיו, אני כן רוצה להגיד פה מילה באמת לגבי ראש הממשלה וממשלת ישראל. אם יש מישהו שהוא מר כלכלה במדינת ישראל, זה בנימין נתניהו. אתה יודע, התקשורת יכולה לקחת ממנו את כל הקרדיט, כי אם שהיא רוצה על כלכלה, היא לא יכולה. אז הוא עשה את זה ב-2003, והוא עשה את זה ב-2008, שכל העולם היה במשבר כלכלי הגדול ביותר דאז, היום כבר כנראה יהיה אחד אחר, ונכנסנו למשבר הזה עם עוזרות כלכליות מאוד מאוד משמעותיות, ולכן כנראה, אנחנו גם עכשיו אפשר לתת סיוע כלכלי מיידי טוב, וגם לטווח הארוך אפשר לסמוך על הממשלה, שתקים פה את הגופים שהיא צריכה, וצוותי החשיבה שצריך כדי לבנות תוכנית ארוכת טווח. אני מקווה מאוד, גם שיהיה לנו אורך רוח, גם שהתוכנית הזאת תיקח בחשבון את העצמאים, שבדרך כלל נשתכים בתוך התוכניות האלה. ושתקום ממשלה. ושתקום ממשלה, וכל הסיפור הזה מלמד אותנו מאוד מאוד גמישות. אני חושבת שזה הדבר הכי חשוב שצריך ללמוד בתקופה הזאת, גם גמישות בהוצאות, וגם לחשוב איך להביא הכנסות בצורות אחרות. טוב, תודה רבה, דוקטור לימור סמימיאן דרש. אנחנו יוצאים לפרסומות, מיד חוזרים.